כאן טוטל ריוויו. אנחנו עושים ריוויו על הטריילר של פיפה 17. ייי! יגאל מאוד אוהב את זה. יגאל זה בכלל לא אני לא מדבר בכלל בגוף שלישי. טוב, היה... People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed. Play it first on Xbox One with EA Access. פשוט תקנו את זה. אם אתם רוצים את זה, אנחנו לא נקנה את זה כי זה פרי-אורדר. וזה מאוד יקר כשזה פרי-אורדר. כן. וכן, מי ירצה לקנות פרי-אורדר כשזה עולה איזה 2,000 שקל? טוב. פרי-אורדר. כן, פרי-אורדר. הדבר הכי גרוע בעולם, פרי-אורדר. כן, אנחנו לא אוהבים פרי-אורדר. טוב, אז יאללה. ביי.